יבמות, דף סד, מתחילים בעזרת השם, דף סג, עמוד ב', שמונה שורות מלמטה, תניא, רבי אליעזר אומר, כל מי שיכול לעסוק בפריה ורבייה, ואין עוסק בפריה ורבייה, כאילו שופך דמים, כאילו הוא רוצח, שנאמר, הפסוק אומר פרשת נוח ספר בראשית, שופך דם האדם, אחד שהוא רוצח ויש עדים, את רובו לפני כן ויש כאן בית דין שיכולים לדון דיני נפשות, באדם דמו יישפך, הם מצווים להעניש אותו במיתת בית דין. וכתיב בת כתוב פסוק אחר כך, ואתם פורו רבו, זאת אומרת יש סמיכות בין פריה ורבייה לרציחה. רבי יעקב אומר, מי שיכול לעסוק בפריה ורבייה ואינו עוסק, כאילו ממעט הדמות. המאירי מסביר מה פירוש ממעט הדמות. כי הרי שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה פירוש צלם אלוקים עשה את האדם? מסביר המאירי, אני קורא את הלשון שלו, רצה לומר, הוא אומר ככה, רומז למה שאמר בצלם אלוקים ברא, אותו רצה לומר בשכל. זאת אומרת, השכל שיש לאדם, זה הכוונה בצלם אלוקים ברא אותו. והאדם שבא לתכלית השלמות, עתיד להידמות לעליונים. אבל כשאדם לא עוסק בפריה ורבייה, שם הזה שהיה אמור להיוולד, אם הוא כן היה עוסק בפריה ורבייה, אולי הוא כן היה בא, בא לתכלית אותה שלמות והיה זוכה לאותו שכל להידמות לעליונים ומכיוון שהוא לא עסק בפריה וריבייה הוא מיעט את אותה דמות. כתוב כי בצלם לוקים עשה את האדם וכתיב בתרי ואתם פרו ועורבו וג, וגומר זאת אומרת רואים מכאן שהמניעה מלפרוט ולרבות ממעטת את הדמות הזאת של בצלם לוקים עשה את האדם כמו שביארנו בן עזאי אומר, אותו בן עזאי בעצמו לא נשא אישה. והוא אומר שאדם שלא עוסק בפריה וריבייה, כאילו שופך דמים וגם ממעט את הדמות. שנאמר, ואתם פרו ורבו, ובסמוך לשני הפסוקים, זה כתוב בסמוך לשני הפסוקים, לפסוק שעוסק בשפיכות דמים, והפסוק שעוסק בדמות של האדם. אמרו לו לבן עזאי, יש נאה דורש ונאה מקיים. זאת אומרת, הוא אומר מה צריך לעשות, והוא בעצמו גם עושה את זה. ויש נאה מקיים ואין נאה דורש. יש אחד כזה שמקיים את המצוות, אבל הוא לא מדבר, הוא לא מלמד אף אחד. ואתה נאה דורש. דרשת דרשה מצוינת. יש סמיכות בין מצוות פריאה ורבייה גם לשפיכות דמים וגם למיעוט אדמות. אבל ואין נאה מקיים, אתה בעצמך לא נושא אישה? אמר להם בן עזי. ומה אעשה שנפשי חשקה בתורה, ולכן הוא לא נשא אישה כדי שצורכי פרנסה לא יטרידו אותו, ויבטלו אותו מהתורה. ואת מצוות פרייה ורבייה אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים שלא לומדים כל כך הרבה תורה, שעל בן עזאי נאמר במסכת סוטה דף מט, משמת בן עזאי בטלו השקדנים. תניא אידך ברייתא דומה. רבי אליעזר אומר, כמו שאמר בברייתא הקודמת, כל מי שאין עוסק בפריאה ורבייה כאילו שופך דמים, שנאמר שופך דם מהאדם, באדם דמו ישפך ובסמוך ליה כתוב ואתם פרו רבו וגומר. ובברייתא הקודמת אמר את האמרה ברבי יעקב, כאן בברייתא רבי אלעזר בן עזריה אומר את האמרה הזאת, שמי שלא עוסק בפריאה ורבייה כאילו ממעט את הדמות. בן עזאי כאן אומר, כמו שהוא אמר בברייתא הקודמת, וכולי, שגם כאילו שופך דמים, וגם כאילו ממעט את הדמות, אחד שלא עוסק בפריה ורבייה, ואז אמרו לו לבן עזאי, יש נאה דורש ונאה מקיים, יש נאה מקיים ואין נאה דרש אבל אתה נאה דורש ואין נאה מקיים, וכולי. אמר להם בן עזאי, מה אעשה שנפשי חשקה בתורה, ואפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים שלא שוקדים על התורה כל כך כמו בן עזאי, והם אלה שיעסקו בפריה ורבייה. תנו רבנן. הפסוק אומר על אותו זמן שעם ישראל היו בדרך ממצרים לארץ ישראל שהיו להם מסעות וחניות לפי מה הם היו יודעים מתי הם נוסעים ומתי הם חונים לפי הענן שהיה מלווה אותם כשהוא היה נוסע היו נוסעים אחריו כשהוא היה נח היו חונים איתו ביחד ביחד איתם היה נוסע אהרון ובנוחו מתי שהם היו נחים והאהרון היה נח ביחד איתם יאמר אמר משה רבינו שוב ההשם, כביכול שהקדוש ברוך הוא ישבות, ישב בתוך רבבות אלפי ישראל. זאת אומרת שהשכינה שורה בתוך רבבות אלפי ישראל. כמה זה רבבות אלפי? מלמד שאין השכינה שורה על פחות משני אלפים, שזה אלפי מיעוט רבים שניים, ושני רבבות מישראל. כל רבבה זה עשר אלף. כתוב רבבות, אז זה שתי רבבות, אז זה עשרים אלף, אלפי זה שתי אלפים, אז עוד אלפיים, אז זה עשרים ושניים אלף מישראל, בתוכם יש השראת השכינה מיוחדת. כמובן יש השראת השכינה גם על פחות, כמו שכתוב, שכל בי בתוך עשרה שורה השכינה ועוד ועוד, אבל יש השראת השכינה מיוחדת, ש... קיימת בתוך 22 אלף איש מישראל. אומרת הברייתא, אה? אם כן בואו ונעשה חשבון. הרי שהיו ישראל כמעט בסכום הזה, חסר רק אחד. היו שני אלפים ושני רבבות חסר אחד. אדם נמנע מלקיים פריה ורבייה. אם הוא היה מקיים פריה ורבייה, היה עוד אחד. וזה שלא עסק בפריה ורבייה לא נמצא, זה גורם לשכינה שתסתלק מישראל. אבא חנן אמר משום רבי אליעזר, שרבי אליעזר אמר בשתי הברייתות הראשונות שלמדנו בתחילת השיעור, שמי שלא עוסק בפריה ורבייה כאילו שופך דמים. אז אפשר לבאר שעל פי זה אמר כאן רבי אליעזר, שאדם שלא עוסק בפריה ורבייה חייב מיתה, שנאמר על נדב ואביהו שהם מתו ובנים לא היו להם. זאת אומרת שבאיזשהו מקום יש כאן הסבר נוסף למה הם מתו. היו להם בנים, לא מתו. אחרים אומרים, מי שלא עוסק בפרייה ורבייה גורם לשכינה שחלילה תסתלק מישראל שנאמר, להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך. זאת אומרת שיש פרייה ורבייה. בזמן שזרעך אחריך שכינה שורה. אין זרעך אחריך, על מי השכינה שורה? על מי? על העצים ועל האבנים? אדם רוצה להביא בנים, הוא התחתן, אבל לא נולדים לו בנים. אומרת המשנה, נשא אישה ושהה עימה עשר שנים ולא ילדה. הם לא רואים שום סיבה, למה עכשיו היא כבר כן יכולה ללדת? אז מכיוון שאינו רשאי להיבטל, אז הוא חייב לשאת אישה אחרת. אם גרשה, אותה אישה, לא תולים שהיא... לא יכולה להביא ילדים, ולכן מותרת להינשא לאדם אחר. ייתכן שבעלה הראשון לא זכה להיבנות ממנה, אבל אולי מישהו אחר יזכה להיבנות ממנה. ורשע השני לשהות אימה עשר שנים. ואם עשר שנים לא נולדו להם ילדים, שלא נולד להם אפילו ילד אחד, אז צריך לסיישא אישה אחרת. ואם בתוך אותם עשר שנים היא התעברה רק שהיא הפילה. אז זה לא נקרא עשר שנים. זה בעצם מבטל את ההמתנה ומאז והלאה מונה. משעה שהיא הפילה מונה מתחילה עשר שנים. זאת אומרת עשר שנים זה הכוונה שלא היה שום הריון בתוך אותם עשר שנים. אבל אם היה, אז מונים מאז ההיריון האחרון. תנו רבנן. נשא אישה ושהה עימה עשר שנים ולא ילדה. יוציא. חכמים מחייבים אותו לעסוק בפריאה וריבייה, לכן הוא צריך להתחתן עם אישה אחרת. וייתן כתובה. הוא לא יכול לומר למה שאני אשלם כתובה. אם הייתי יודע שהיא לא תביא ילדים, הייתי מתחתן עם אישה אחרת אולי. לא. כי יכול להיות ש... היא ראויה להביא ילדים, רק הוא לא יכול להביא ילדים. ולכן, ייתן כתובה, שמא לא זכה להיבנות ממנה. זאת אומרת, זה לא שיש לנו ספק, אלא אנחנו תולים שהוא השם. מכיוון שהוא מצווה על פרייה ורבייה, אז אם הוא לא זכה, זה אומר שמשמיים הענישו אותו. לכן, הוא לא יכול להיפטר מלתת כתובה. המשנה אומרת, וגם הברייתא אומרת, נשא אישה ושעה עם העשר שנים ולא ילדה, אז חייב לשאת אישה אחרת. מנין אנחנו למדים שהסכום עשר שנים, זה ההוכחה, ואם לא היה עשר שנים אפילו בן או בת, זה אומר שלא יהיה גם בהמשך. אף על פי שאין לזה ראייה גמורה, לדבר הזה, אבל יש קצת ראייה, זה אחר הדבר. הפסוק אומר, מקץ עשר שנים, כשהסתיימו עשר שנים מאז שאברהם עשה עלייה לארץ ישראל, לשבט אברהם בארץ כנען. זה היה לפני שקראו לזה ארץ ישראל, זה היה ארץ כנען, כידוע. אחרי זה, אברהם אבינו הלך ולקח את הגר ונועד לו ישמעאל. אתה רואה שממתינים עשר שנים. אבל האמת היא, שאברהם המתין יותר מעשר שנים, רק מאז שהוא הגיע לארץ הוא המתין עשר שנים. ללמדך שכל זמן שאברהם אבינו שהה בחוץ לארץ, אין ישיבת חוץ על הארץ עולה לו לא מן המניין. רש"י כותב כאן דבר בשבח הישיבה בארץ ישראל, במעלה הזאת של קיום מצוות יישוב ארץ ישראל. דתלינן בכל דבר המונהן מן ההיריון. זאת אומרת, יכול להיות, הוא כותב עוד קודם עוד דבר, דילמה משום עוון חוצה לארץ הם עקורים. זאת אומרת, יכול להיות שבגלל שהם גרים בחוץ לארץ, העוון הזה גורם שלא יוכלו להביא ילדים. אבל אחרי שהם עלו לארץ, עשר שנים המתינו, אז מונים. ואם לא היה... אפילו לא עיבור, אז צריך להתחתן עם אישה אחרת. כמו שאנחנו תולים בעוון של חוסר המצווה של, של אי קיום המצווה של ישיבת ארץ ישראל, שזה גורם שיהיו עקרים, אז כל דבר שאנחנו תולים שאולי זה מה שגורם שהם לא יוכלו ללדת, זה לא עולה למניין של העשר שנים, לפיכך. אם חלה הוא, או שחלתה היא, או שניהם חבושים מבית האסורים, שאז יש סיבה למה היא לא התעברה, אין עולים לשנים האלה מן המניין של עשר שנים, אלא לוקחים מאז מי... מי... שהסתיימו כל הסיבות, ומאז ועל המונים עשר שנים. הבריתא אומרת, מניין לומדים רמז, שאם עשר שנים לא ילדה, זה אומר שלא תלד. מאברהם אבינו, שמקץ עשר שנים נשבת אברהם בארץ כנען, רק אז הוא התחתן עם הגר. אמר לרב ולרב נחמן, ולאלף מיצחק, שהמתין עשרים שנה לפני שהתחתן עם אישה אחרת, נכתיב, ויהי יצחק בן ארבעים שנה בקחתו את רבקה וגומר. זאת אומרת, הוא התחתן בגיל ארבעים. וכתיב, ויצחק בן שישים שנה בלדת אותם, ואפילו שעברו עשרים שנה עד שנולדו, לא גירש יצחק את רבקה, אמר לרב נחמן, אל תוכיח מיצחק שהמתין עשרים שנה עד שנולדו לו ילדים. כי יצחק עקור היה, הוא לא היה יכול להביא ילדים מטבעו. לכן הוא לא היה חייב לגר... להתחתן עם אישה אחרת. אבל אדם אחר כן צריך להתחתן עם אישה אחרת. שואלת הגמרא האחי, אם אתה לא לומד מיצחק כי הוא היה עקור, אברהם נמי עקור היה, כמו שהגמרא דורשת בסוף העמוד כאן, אמר רבי עמי, אברהם ושרה, טומטמין היו, שלא היו יכולים להוליד. אז איך אתה לומד ממנו, מזה שהוא המתין עשר שנים ואז לקח את הגר? עונה הגמרא, האמת, לא לומדים מההנהגה של אברהם אבינו שהמתין עשר שנים ואז לקח את הגר, אלא מהמילים המיותרות. למה התורה צריכה ללמד אותנו כמה שנים אברהם אבינו המתין לפני שהוא לקח את הגב? התורה מוסיפה מקץ עשר שנים. מספיק שתכתוב שאברהם אבינו לקח את הגב. התורה כותבת את השלוש מילים האלה כדי ללמד אותנו שאחרי עשר שנים אדם צריך להתחתן עם משעה אחרת אם הוא לא הביא ילדים. אז אם כן תשאל אולי למה כתוב יצחק בן שישים שנה בלדת אותם? מה התועלת לדעת בין כמה יצחק היה? אז אולי זה התורה כתבה איתור כדי ללמד אותנו שצריך לחכות עשרים שנה. הוא התחתן בגיל ארבעים והמתין עד גיל שישים? אומרת הגמרא לא. כי הרו מה שכתוב יצחק בן שישים שנה בלדת אותם יש סיבה למה זה כתוב זה לא מיותר. מי בא אלי לכדי רבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא אמר בשם רבי יוחנן. למה נמנו שנותיו של ישמעאל שחי 137 שנה. מה זה מועיל לנו לדעת את הפרט הזה? כדי לייחס בהם שנותיו של יעקב, וכשאנחנו נלמד את שנותיו של יעקב, נלמד מזה הדרכה לחיים. קודם כל, נלמד את שנותיו של יעקב. מה הוא עשה בכל שלב בחיים שלו? קודם כל, איך אנחנו מייחסים בין שנותיו של יעקב לשנותיו של ישמעאל? אז זה פשוט מאוד. כשישמעאל היה בן 13, אברהם קיבל את הציווי למול לקיים מצוות ברית מילה, ואז אברהם מל את עצמו ואת ישמעאל. אחרי שאברהם אבינו קיים מצוות ברית מילה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שיוולד לו יצחק. שנה לאחר מכן יצחק נולד ישמעאל בן 14. יצחק בן 60 נולד יעקב. בן כמה ישמעאל בזמן שנולד יעקב? אם כשיצחק נולד ישמעאל היה בן 14, אז כשיצחק בן 60, ישמעאל בן 74. אז אנחנו יודעים שכשיעקב נולד, ישמעאל היה בן 74. מתי מת ישמעאל? יצחק ורבקה פונים ליעקב ומורים לו, לך תתחתן עם אישה לא מבנות כנען, אלא מהמשפחה של רבקה אימנו. עשיו שומע את ההוראה הזאת, והוא מבין שבנות כנען רעות בעיני יצחק אביו. הלך ולקח אישה גם כן מהמשפחה, בדודה שלו. מוחלת, שהייתה בת ישמעאל. התורה מוסיפה עוד שתי מילים. היא הייתה אחות של נוויות. נביות היה האח שלה. מה אנחנו צריכים לדעת שנוויות הוא האח שלה וכאילו היה לה עוד אחים? תמיד כותבים את כל המשפחה, מה זה בא להוסיף? אלא זה בא ללמד שנביות הוא זה שחיתן אותה. למה לא ישמעאל אביה? כי אז בדיוק הוא מת. זאת אומרת, כשעשיו שמע את ההוראה שקיבל יעקב אבינו ללכת להתחתן, מבאר שבע לחרן, אז הוא הרי התחתן עם אוכלת ואז בדיוק ישמעאל מת. זאת אומרת, בשעה שיעקב אבינו יצא מבאר שבע ללכת לחרן, אז מת ישמעאל. בן כמה היה אם כן יעקב באותו זמן? אם כשיעקב נולד ישמעאל היה בן 74, וישמעאל מת בגיל 137, אז כמה זה 137 פחות 74? 63. זאת אומרת, כשיעקב הולך להתחתן, בחור צעיר בן 63, החיים לפניו. הולך עוד להעמיד את כל עם ישראל. כמה זמן הוא היה בבית לבן, חמיב? 14 שנה הוא עבד עד שנולד יוסף הצדיק. בן כמה יעקב באותו זמן? תוסיף ל-63 עוד 14. כשנולד יוסף, יעקב אבינו היה בן 77. יוסף כשהוא היה בן 30, הוא נהיה מלך במצרים. והרי כשיוסף נולד, יעקב אבינו היה בן 77. אז כשיוסף הוא בן 30, יעקב אבינו הוא בן 107. זאת אומרת, כשיוסף הצדיק מלאך במצרים, יעקב אבינו היה בגיל 107. זה זקן כן מופלג. כשיוסף הצדיק מלאך, התחילו בדיוק שבע שנים שהיה סוב הגדול במצרים. ולאחר מכן היו שנתיים של רעב, ולאחר שנתיים יעקב אבינו ירד למצרים, ואז הפסיק הרעב. זאת אומרת, היה תשע שנים, שבע שנות רעב ועוד שנתיים, שבע שנות צובע ועוד שנתיים רעב. תוסיף לשנים של יעקב אבינו, שכשיוסף נהיה המלך הוא היה בן מאה ושבע, תוסיף עוד תשע שנים של הסבה והרעב, יעקב אבינו יורד למצרים, הוא בן 116 אמור להיות. ומה הוא אומר לפרעה? שואל אותו, בן כמה אתה? אומר לו, בן 130. איך אתה בן 130? איפה ה-14 שנה הנוספות? ה-14 שנה האלה, זה היה ויצא יעקב מבאר שבע כשהוא הלך להתחתן, 14 שנה הוא נשתקע בבית מדרשו של שם ועבר. ורק לאחר מכן הלך להתחתן. כל אותם שנים שיעקב אבינו היה... מחוץ לביתו, אפילו שהוא הלך לעסוק במצוות אבי ואימו, במצוות פרייה וריבייה, הלך להתחתן, הלך להביא את השבטים הקדושים, הוא נענש שהוא לא ראה את יוסף כל אותם שנים, את אותו סכום של שנים, בגלל שהוא לא קיים מצוות כיבוד אב ואם, אבל בעצם הוא היה יותר שנים מחוץ לבית. אבל לא מונים את ה-14 שנה שהוא השתקע בבית מדרש השם והעבר, הוא לא נענש עליהם, למרות שהוא לא קיבל את אביו ואת אמו באותם שנים. ומזה אנחנו לומדים, גדול תלמוד תורה יותר ממצוות כיבוד אב ואם. שעל השנים שיעקב אבינו היה בבית מדרשו של שם ועבר, 14 שנה, למרות שהוא לא כיבד את אביו ואימו, הוא לא היה לאדם, הוא לא נענש. רק על השנים שהוא היה, הלך לבית לבן, וכל המהלך הזה, על השנים האלה, שהוא לא כיבד את אביו ואת אמו, עליהם הוא נענש. של... מכיוון שהוא לא היה אצל אביו ואמו באותם שנים, והוא לא כיבד אותם, אז גם נמנע ממנו שיוסף לא היה לצידו באות... במשך אותם שנים. אם כן, מה שכתוב שיצחק היה בן 60 שנה כשנולד יעקב, זה לא מיותר. וכדי ללמד אותנו שבאותו זמן היה ישמעאל בן 74, כדי שנדע שכשישמעאל מת בגיל 130, ושבע, באותו זמן, היה יעקב בן שישים ושלוש. ואז נדע את כל החשבון, ונגיע למסקנה של ארבע עשרה שנה שהוא היה בבית מדרש שם ועבר, הוא לא נענש על זה שהוא נמנע ממצוות כיבוד אב ואם. שנדע שגדול תלמוד תורה יותר ממצוות כיבוד אב ואם. אבל מה שכתוב אצל אברהם אבינו, מקץ עשר שנים, אז הוא התחתן עם הגר, אנחנו למדים מהמילים מקץ עשר שנים שהן מיותרות, שאדם שאין לו בנים אחרי עשר שנים צריך להתחתן עם אישה אחרת. למה יצחק אבינו באמת המתין עשרים שנה, הרי אחרי עשר שנים שהוא אדם לא נפקד, צריך להתחתן עם אישה אחרת, אלא כי הוא היה עקר. מניין לומדים שהוא היה עקר? אמר רבי יצחק. מניין לומדים שיצחק אבינו עקור היה? שנאמר... ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. יצחק אבינו התפלל על אשתו, נכון? כי הכרה היא. אז למה כתוב לנוכח אשתו? על אשתו, על אשתו לא נאמר, אלא לנוכח אשתו. זאת אומרת, הוא עמד בפינה אחת, והיא עמדה בפינה אחרת, והם שניהם התפללו על עצמם. מלמד ששניהם עקורים היו. אז נשאלת השאלה, אם יצחק אבינו התפלל על אשתו, מובן למה ויעתר לא השם? הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו שהוא לבד התפלל ואתה רבקה אשתו אבל אם גם רבקה התפללה יחי למה כתוב ויעתר לו לא, השם ויעתר להם שניהם מבעלי התשובה היא שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו ולא את התפילה שלה לפי שאינו דומה תפילת, יצח... תפילת יצחק שהיה צדיק בין אברהם אבינו שגם היה צדיק לתפילת רבקה שהיא באמת הייתה צדקת אבל היא הייתה בת, בן של בטואל שהיה רשע. לכן הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו של יצחק. אמר רבי יצחק מפני מה היו אבותינו עקורים? למה הקדוש ברוך הוא לא פקד אותם מיד? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתם של צדיקים. הוא רוצה קשר, הוא רוצה את התפילות. אמר רבי יצחק, למה נמשלה תפילתם של צדיקים כאתר כמו רחת שמהפכת את התבואה? מהיתר זה מהפך התבואה ממקום אחד למקום אחר, כך תפילתם של צדיקים מהפך את מידותיו של הקדוש ברוך הוא ממידת רגזנות, כביכול כשהקדוש ברוך הוא בכעס, כעס, מגיעה תפילתו של הצדיק, זה נראה כמו, אבא, הקדוש ברוך הוא כועס, מה אתה תעשה? תפילת הצדיק הופכת את הכעס לרחמנות, ממידת רגזנות למידת רחמנות. אמר רבי עמי, אברהם אבינו, בשרה אמנו, טומטומין <tum> היו, <-tum -tum -hine> שלא היה ניכר בהם סימני זכר ונקבה, שנאמר, הפסוק אומר בישעיהו, הביטו אל צור חוצבתם, בפסוק הבא כתוב שזה הכוונה אל אברהם אבינו. מה זה צור חוצבתם? כותב <כות> רש"י, נעשה לו זכרות, ואל מקבת בו נוכרתם, זה הפסוק אחר כך אומר, שנאמר על שרה, כותב רש"י, נעשה לה נקבות. וכתיב, פסוק אחד אחר כך, שהפסוק הזה מדבר על אברהם ושרה. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. אמר רב נחמן, אמר בשם רב, רב, רב חוץ מזה שלא היה ניכר בה סימני זכר ונקבה, שרה אימנו, העילונית הייתה. הכוונה שלא היה לה אפשרות להוליד. שנאמר, ותהי שרה הכרה, אין לה ולד. כבר כתוב שהיא הכרה, מה מוסיפים בזה שכתוב אין לה ולד? אפילו בית ולד אין לה, אפילו רחם. אמר רב יהודה בריידר רב שמואל בר שילת, אמר משמי דה רב, על דברי המשנה, שאם אדם המתין עשר שנים ולא נולדו לו בנים, לא נולד, לא נולד לו אפילו בן או בת, לא היה אפילו עיבור בתוך אותם עשר שנים, צריך להתחתן עם אישה אחרת. עשר שנים הוא ימתין, לא שענו אלא בדורות הראשונים ששנותיהם מרובות. אבל בדורות האחרונים, ששנותיהן מועטות, שתי שנים הוא מחצה. זאת אומרת, שנים... דורות הראשונים שהיה להם הרבה, הם חיו הרבה שנים, יכול להיות עשר שנים, עדיין לא הולידה, אבל אחרי זה התהולידות, יש לו עוד הרבה שנים. אבל, בדורות האחרונים שחיים בקושי 70 שנה, אז עשר שנים זה המון. שנתיים וחצי, שזה 30 חודש, כל שנה זה 12 חודשים, אפור, עוד שנים עשר, עשרים וארבע, ועוד 6 חודשים, 30 חודש. כנגד שלושה עיבורים. תשעה חודשים ועוד תשעה חודשים ל-18, עוד תשעה חודשים ל-27 ועוד חודש לימי טומאה וטהרה, שהיא מתאברת בסוף החודש סמוך לבסתה, אז זאת אומרת זה יוצא 30 חודש. אם לא נפקדה בתוך אותו זמן, את תשעה אחרת לפי דעתו של רב. רבה אמר בשם רב נחמן, שבדורות האחרונים זה לא שתי שנים ומחצה, אלא שלוש שנים. כנגד שלוש פקידות בראש השנה. דאמר מר, בראש השנה נפקדו שרה, רחל וחנה, שנגזר עליהם הריון. אז אם שלוש שנים לא נגזר, יישא אישה, אישה אחרת. אמר רבא, ליטנאו לעני כללי. הכללים האלה אינם שהדורות שלנו לא ממתינים עשר שנים. מירדי מתניתין, המשנה, זה דורות הראשונים או הדורות שלנו? מהן תקין? מי תיקן את המשנה? רבי הקדוש. והרבי חי בוודאי אחרי הרבה זמן מדוד המלך. ודוד המלך כבר אומר, בימי דוד עם עוד שנה נמעטו השנים, דכתיב ימי שנותנו בהם שבעים שנה. וזה השנים שחיים בדורות האחרונים, ובכל זאת כתוב שרק אחרי עשר שנים מתחתן עם אישה אחרת. אם חיכו עשר שנים ולא נול, לא נולדו, נול, לא נולד להם, אז הוא מתחתן עם אישה אחרת, הוא יכול לגרש אותה, אבל הוא חייב לתת לה כתובה. אבל אם הוא טוען, למה הוא צריך לתת כתובה? הרי יש כלל שמשלמים כתובה רק בתנאי שלא היה טעות, לא היה, כל הנישואין לא היו נישואי טעות, אבל אם הנישואין היו נישואי טעות, הוא לא צריך לתת לה כתובה. אז כאן הוא יכול לטעון, אולי היא הכרה. למה שלא יהיה פטור מהכתובה? רק התשובה היא שהסיבה שהוא לא זכה, שלא נולד להם, זה בגלל שהבעל, הוא אין לו את הזכות. שואלת הגמרא מי אמר? והישמע לא זכה להיבנות אימנה? זאת אומרת, אתה אומר, אולי הוא לא זכה להיבנות כי הוא חסר לו זכות? ודילמה אי, היא, היא לא, לא זכיה. אולי כל הסיבה שאין להם, הם לא נפקדים זה בגלל... האישה, אומרת הגמרא, לא ייתכן, כי זה בוודאי משמיים, וזה ודאי בגלל העוונות. והיא היא, האישה, כיוון דלא מפקדה פריאה וריביאה, היא הרי לא מצווה על המצווה הזאת, לפי הדעה הזאת, לא מאנשה, לא זה יהיה העונה שייתנו לה, אלא זה ודאי בעוונותיו של הבעל. ולכן הוא חייב לתת כתובה. עשר שנים יהיו נשואים, לא נפקדה, מגר... מתחתן עם אישה אחרת. אין היא. וכי זה כך, ואמרו לי רבנן, לרבי אבא בר זבדה, אמרו לו, תתחתן עם אישה אחרת, נתיבי תתא, והוליד בני ואז יהיו לך בנים. אבל הוא לא הסכים. ואמר לו, איזה חי, אם הייתי זוכה שיהיו לי בנים, אהבו לי מכמי, כבר הייתי זוכה מאשתי הראשונה. זאת אומרת, שלא יועיל שהוא יישא אישה אחרת. עונה הגמרא, בדרך כלל זה כן מועיל, וזה שהוא אמר להם, אטאם דחויה כמלכי אלוהו, רבי אבא רק דחה אותם לרבנן. זה לא היה טעם אמיתי, הסיבה, למה הוא לא נשא אישה אחרת? דרבי אבא בר זעבדה, היא עקר, נהיה עקר מפרקי דרב הונא. ורש"י כותב, דף ס"ב עמוד ב', שרב הונא היה מעריך בדרשיו. והתלמידים צריכים למי רגליים ומעמידים עצמם, ועל ידי זה נהיים עקרים. ולכן, הוא לא היה לו מה להתחתן עם אישה אחרת. גם רב גידל יקר מפרקי דר אבונה. גם רבי חלבו יקר מפרקי דר אבונה. גם רב ששת יקר מפרקי דר אבונה. רב אח אבא יעקב כמעט נהיה עקר מפרקי דר אבונה. אחד את אי, סוסקינטה. אחר כך אותו חולי שנקרא סוסקינטה, שזה בגלל שאדם מונע את עצמו ממי רגליים, אבל הצליחו לרפא אותו. הרפואה אז הייתה שתליהו בארזה דביריו, תלו אותו על העמוד בבית המדרש, שבית המדרש נשען עליו, הכוונה תלו אותו בצורה מסוימת, שתרפא אותו, ונפק מיני יצא ממנו מה שנעצר המי רגליים בגופו, זה היה ממש ירוק, כמו הוצה ירקה, כמו עלי ירוק של עץ תמר. אז הוא, הוא בעצמו זה שזכה להינצל מהעקרות, אמר רבך אבר יעקב, שיתינסה ויבנה, היו שם שישים תלמידים, וכולו יקור מפרקי דרעבונה, כולם באמת נהיו עקרים מהדרשות האלה, לבר מענה, חוץ ממני, דכאי מבנפשי, קיימתי בנפשי שביקשתי שיתלו אותי בצורה מסוימת על גבי העמוד של בית המדרש, קיימתי את הפסוק, החוכמה תחיה בעליה. שהוא ידע איך לרפא את העקרות הזאת. אדם היה נשוי לאישה עשר שנים ולא נפק... לא נפקדו. אז הוא מגרש אותה ולוקח אישה אחרת. האישה הזאת, האם היא יכולה להתחתן עם מישהו אחר? אולי היא לא ראויה להוליד. בכל זאת אומרת המשנה, גם אם הוא גרשה, היא מותרת לשני וכולי. לא צריך לחשוש שהיא עקרה. מדייקת הגמרא, ואם אצל השני, גם אם תינה עשר שנים ולא נפקדה, משמעה ש... שאם הוא מגרש אותה, היא לא יכולה להתרתן עם מישהו שלישי. ש... שני אין, שלישי לא. למה? כי בחזקת הכרה, אחרי שהייתה נשואה לשני אנשים ולא נפקדה. יש ויכוח בין רבי לבין רבן שמעון בן גמליאל. בכמה פעמים זה חזקה? האם אחרי פעמיים או אחרי שלוש פעמים? כאן אנחנו רואים שאחרי פעמיים. מתניתין מאני, לפי המשנה שלנו, כמו דעתו של רבי, היא שחזקה זה בשתי פעמים, דתניה. אישה שמעלה את בנה הראשון והוא מת מחמת מילה. וגם כשהיא מעלה את בנה השני הוא מת מחמת מילה. לפי דעת רבי, היא מוחזקת שבניה מתים מחמת מילה, ואת הבן השלישי לא תימול, דברי רבי. אבל אני שמובן גם בגמליאל אומר, אחרי פעמיים עדיין אין חזקה. לכן גם את הבן השלישי תימול. כשייוולד לה הבן הרביעי, אותו לא תמול, כי אחרי שלוש פעמים זה כבר כן חזקה שבניה מתים מחמת מילה. שואלת הגמרא ועתניא היפכה, מצאנו ברייתא שרבי הוא זה שסובר שחזקה זה שלוש פעמים ורבן שמע מגמליאל הוא זה שסובר שחזקה זה שתי פעמים. אז לכאורה נראה שהם חזרו בהם. זאת אומרת שבהתחלה רבי היה סבור דעה אחת ורבן שמע מגמליאל היה סבור את הדעה השנייה, לאחר מכן הם חזרו בהם. ורבי סבר את הדעה שעד עכשיו רבן שמע מגמליאל סבר ורבן מגמליאל סבר את הדעה שעד עכשיו רבי סבר. הימינאיו אחרניאתא, מה הדעות שלהם היו בשלב המאוחר יותר אחרי שהם חזרו בהם? תשמע, ואמר רבי חייא בר אבא אמר בשם רבי יוחנן, מעשה בארבע אחיות שהיו מתגוררות בעיר ציפורי, שכל אחת מהן נולד לה בן. מה לה הראשונה את בנה והוא מת? ומה לאחות השנייה את בנה והוא מת? ומה לאחות השלישית את בנה והוא מת. לאחר מכן האחות הרביעית בת לפני רבן שמעון מגמליאל ואמר לה אל תמו לי. משמע מפה שרבן שמעון מגמליאל סובר שרק אחרי שלוש פעמים חזקה. אז רואים שזו הדעה שהייתה בסוף ימיו. והרי מי מעיד את העדות הזאת? רבי חייא בר אבא בשם רבי יוחנן. ורבי יוחנן הרי היה עם מורה והוא חי בסוף ימי התנאים. זאת אומרת שהוא מעיד את מה שהוא זוכר מהתקופה המאוחרת יותר של רבן שמעון בגמליאל זאת אומרת שכשהוא חזר בו הוא סבר שחזקה זה בשלוש פעמים. דוחה הגמרא, מהסיפור הזה אין הוכחה בכלל שדעתו של רבן שמעון בגמליאל זה שהחלקה זה שלוש פעמים. כי הרי לא כתוב כאן שכל אחת מהנשים שמעלה את בנה הלכה לשאול. הראשונה מעלה את בנה ומת, השנייה מעלה את בנה ומת, השלישית באה ומעלה את בנה ומת. הרביעית היא הייתה הראשונה שבכלל הלכה לשאול. ודילמה היא אתי השלישית נמי אבא אמר לה, אולי אם השלישית הייתה באה אחרי שתי פעמים שהאחיות שלה מלו את בניהם והם מתו, היה אומר לה אחרי פעמיים שכבר יש חזקה שהמשפחה הזאת, בניהם מתים מחמת מילה והשלישית כבר לא תמול. דוחה הגמרא אם כן מה יעשו דתיה בר... דרבי חייא ברבא, אז אם כן מה רבי חייא ברבא בא להעיד בשם רבי יוחנן בסיפור הזה, מה החידוש כאן? אומרת הגמרא יש כאן חידוש אחר, ודילמה, מה כא לן שבשביל שיהיה חזקה של מתו מחמת מילה באותה משפחה, זה לא חייב להיות דווקא באותו... אצל אותם אחים. זאת אומרת, זה לא חייב להיות שנאמר היה בעל ואישה, נולד להם בן אחד ומת, בן שני ומת, בן שלישי ומת מחמת מילה. יכול להיות שכל אחד נולד רק בן אחד, רק אחות אחת ואחות שנייה ואחות שלישית, גם בין אחיות יש חזקה. ודילמה, כמה שוננדה, אחיות מחזקות, אבל לא חייב להיות דווקא שהם מדייקים את המספר אחרי כמה פעמים. אז אם כן, אין מכאן הוכחה. מה סבר רבן שמעון גמליאל בסוף ימיו? אמר רבא, אשתא כעת, דאמר חידוש, החיות מחזקות לעניין ברית מילה. זאת אומרת, שאם אחות אחת מעלה את בנה ומת בחמת מילה, השנייה, שלישית, יש חזקה. אז גם לעניין מחלות, שלא יבואו, גם כן יש חזקה בין, בתוך משפחה. לא יישא אדם, אישה, לא ממשפחת, נכפין. של, סוג של חולי, ולא ממשפחת מצורעים. ואודי, התחזק תלת, תלת הזימני אם היה שלוש אחיות מאותה משפחה שבניהם נכפים או מצורעים, אז זה חזקה, פחות מזה, לא. מאי הווה עלה, מה ההלכה? חזקה זה בשתי פעמים או בשלוש פעמים. כי עטר רבי יצחק בר יוסף אמר, עובדה הווה כמי דרבי יוחנן. היה מעשה לפני רבי יוחנן, בקנישתא דמעון. והמעשה היה ביום הכיפורים שחל להיות בשבת. ומה לראשונה ומת. שנייה ומת. מס, מסתבר שזה לא היה ביום הכיפורים עד עכשיו, רק המעשה שהיה ביום הכיפורים זה השלישית בא לפניו. היום השמיני ללידתו היה ביום הכיפורים שחל בשבת. ובעצם אם אנחנו אומרים חזקה אחרי שתי פעמים, אז אסור למול את הילד הזה. בטח לא ביום הכיפורים, בטח לא כשהוא חל בשבת. ואתה רואה שרבי יוחנן אמר לה, לכי ומולי. זאת אומרת שעדיין אין חזקה אחרי שתי פעמים, רק אחרי שלוש פעמים. אמר לאביי, לרבי יצחק בר יוסף, חזי, תתבונן טוב שאתה מדייק בעדות שלך. כי עכשיו הולכים למול ולד ששתי אח... אחים שלו מתו מחמת מילה והולכים למול אותו בשבת. דקשרי תיסורא, אתה מתיר כעת איסור שבת, כי ביום השמיני ללידתו אם אתה צריך למול אותו, זה דוחה שבת. ויש כאן גם סכנתא. זאת אומרת, שים לב שאם זה לא נכון שמלאים את ה... שהעדות שאתה כעת מעיד, שאחרי פעמיים שמת מחמת מילה עדיין אין חזקה, אלא אם יש כן חזקה, זה סכנה למול עכשיו את השלישי. אז שים לב בעדות שלך שבאמת זה היה ככה הסיפור, שאחרי שתי פעמים עדיין עשו ברית מילה. אפילו ששניים מתו מחמת מילה, עדיין אנחנו אומרים, השלישית תמול, וחלילים על זה שבת, ולא חוששים לסכנה. סמך עלה אבייה. אבייה סמך על העדות של רבי יצחק, של רבי יצחק שאחרי פעמיים אין עדיין חזקה. ואזל נס בה לחומה, הלך התחתן עם אישה בשם חומה, שהייתה נשואה לכמה רבנים. היא הייתה ביתו ברתא דאיסי, ברי דרבי יצחק, ברי דרבי יהודה. דנסבה היא הייתה נשואה לרחבה דפומבדיתא, ורחבה ורחב שכיב, נפטר. היא הייתה נשואה לרבי יצחק, לרבי יצחק ברי דרבי ברברכנה, וגם הוא נפטר, שכיב. ואחרי שתי פעמים, האם יש חזקה שזה נקרא קטלנית, שבעליה מתים? הוא ידע שאחרי פעמיים אין חזקה. רק אחרי שלוש פעמים, ונס באו, לכן הוא הלך והתחתן איתה. והוא גם שכיב, הוא גם נפטר. בחייה. אמר רבא, ומייקה, וכי יש אדם, דאביד עובדא בנפשי, שעושה מעשה כזה בעצמו, שמתחתן עם אישה ששתי בעלים שלה מתו בחייה, כי היי כמו שעשה אביי. הוא, אביי עצמו, דאמר, אבין דסמכה. דברים שאמר רבי אבין בשם רבי יוחנן אפשר לסמוך עליו. אבל יצחק סומקה, כוונה לרבי יצחק בר יוסף, סומקה כוונה אדום, לאו בר סמכה. זאת אומרת, כשאומר עדות הוא פחות מוסמך. מה הסיבה? כי אבין, רב אבין, ישנו בחזרה. הוא נמצא גם אם רבי יוחנן חוזר בו, כי הוא כל הזמן היה שכיח לפני רבי יוחנן. לעומת זאת, יצחק סומקה לא היה כל הזמן אצל רבי יוחנן, ויכול להיות שרבי יוחנן חזר בו, והוא אינו בחזרה, הוא לא היה באותו זמן. אז למה הבעיה שמח על רבי יצחק בר יוסף, שרבי יוחנן אמר שחזקה זה לא בפעמיים, אלא בשלוש פעמים? ועוד, למה הלכת והתחתנת, הבעיה, עם אישה שמתו שתי בעליה בחייה? אי מה דפליגי, יכול להיות שכל הוויכוח בין רבי לבין רבן שמעון בן גמליאל זה רק לעניין ברית מילה. האם אישה שמתו בניה, מחמת מילה, האם היא לא תמול אחרי פעמיים או אחרי שלוש פעמים? אבל בנישואין, אישה שהבעלים שלה מתו, אולי מפליגי, אולי שניהם מסכימים שאחרי פעמיים שמתו בעליה, כבר היא מוחזקת שמתים בעליה. אז קודם כל מתרצת הגמרא אין, הוויכוח של רבי ורבן אנשי ממה זה גם לעניין אישה, גם לעניין נישואין. ועתניה ברייתא נישאת לראשון ומת בחייה, נישאת לשני ומת בחייה, אז לפי דעת רבי, כבר לשלישי לא תנשא דברי רבי, כי אחרי פעמיים חזקה. רבן אנשי ממה אומר, לשלישי עדיין תנשא, לרביעי לא תנשא, כי רק אחרי שלוש פעמים יש חזקה. מה הסיבה? שאנחנו תולים בחזקה זה שמתו בעליה. בישלם גבי מילה, יכול לומר שטבעם של הבנים של אותה אישה מתים אחמת מילה. זה יכול להיות קשור לדבר משפחתי. איקא משפחה דרפי דמה, שהדם שלהם רפוי ולא נספג טוב באיברים ולכן על ידי ברית מילה הם נחלשים והם מתים. ואיקא משפחה דקמית דמה, יש כאלה שהדם שלהם יותר סמיך ולא נחלשים על ידי המילה, אלא נישואין שהייתה נשואה לבעל אחד והוא מת בחייה, עוד בעל ומת בחייה. מה הייתה מה? מי אמר שזה קשור אליה? למה אסור לאף אחד להתחתן איתה עכשיו? אמר לרב מרדכי לרב אשי, כך אמר אבימי, אחי אמר אבימי שהיה מהגרוניה, אמר את הדברים משמי דרבונה. הסיבה היא מעיינה גורם. יכול להיות שזה שבא עליה מעיינה גורם שהוא יחלה וימות. ורב אשי אמר מזלה גורם. יכול להיות אומר הראש, פשוט הראש כלל נ"ג סימן ח' שנגזר עליה מזל של עניות, לכן כל בעל שמתחתן איתה מת, כדי שלא יפרנס אותה. מהי בעינייו ובאיזה מקרה יהיה הבדל להלכה בין שתי הדעות? איכא הוא דר ערסה ומת. הוא רק קידש אותה, ועדיין לא בא עליה. אז אם הסיבה היא מחמת מעיינה, הוא הרי לא בא עליה. אז אם כן, לא זו הסיבה שהוא מת. אז אם כן, לא מונים את זה בין הבעלים שהתחתנו איתה ומתו. אבל אם הסיבה היא מחמת מזלה, אז כן מונים אותו בין אלה בין... שהיו... שהיא הייתה מקודשת להם ומתו. אי נמי, שהוא לא מת מחמת איזשהו חולי, אלא דנפיל מדיקלה ומת, הוא מת מחמד סביבה אחרת, למשל שהוא נפל מהדקל. אי אפשר לומר שזה בגלל מעיינה. אבל אי אפשר לומר שזה בגלל מזלה. אמר לרב יוסף, בריידר רבה, בנו של רבה, אמר לאביו רבה, שאלתי שאלה את, את מורך ורבך, רב יוסף, באי מיני מרב יוסף, כמו מי ההלכה, יש ויכוח כמה זמן זה חזקה, כמה פעמים, אחרי שתי פעמים או שלוש פעמים. שאלתי אותו האם הלכה כרבי שאחרי שתי פעמים זה חזקה? אמר לי אין כן. שאלתי אותו האם הלכה כמו רבן שמעון בגמליאל שאחרי שלוש פעמים חזקה? ואמר לי אין כן. אחוכי אחיך בי? האם הוא עשה ממני שחוק? אמר לי רבא לא, הוא לא עשה ממך שחוק, מה פתאום? סתם יהי. יש משניות שלא כתוב שם של תנא אלא סתם משנה כמו רבי, ויש סתם משנה כמו רבן שמעון בגמליאל. תמיד פוסקים כמו סתם משנה. ופשיט לך, לעניין נישואין. זאת אומרת, אישה שהייתה נשואה עשר שנים ולא ילדה, והלכה והתחתן עם מישהו אחר, היתה נשואה עשר שנים ולא ילדה, שעשו התחתן איתה אחרי פעמיים, סתם משנה כמו רבי. וכן לעניין מלכיות, אדם שעשה חטא, היא קיבל עליו מלכות פעם אחת ופעם שנייה, אז בפעם אחרי פעמיים הוא כבר בחזקת, שהוא מוחזק לעבור עבירות כאלה, ולכן מענישים אותו בעונש חמור יותר. כמו שנראה בהמשך. בזה סתם משנה כמו רבי, שאחרי פעמיים זה חזקה. לעומת זאת, לעניין וסתות, שעה שיש לה זמן קבוע שהיא רואה אדם נידה. כל א' לחודש, כל 30 יום, אז יש לה וסת, באותו זמן. כמו שאנחנו נראה תכף את ההלכות, נאסרת, ומחזיקים שרק מאז ועלי ראתה, ולא מתאמת את מה שנגע לפני כן. אז קובעים את זה, אחרי שלוש פעמים, ועוקרים את זה אחרי שהיא לא ראתה אדם שלוש פעמים באותו זמן. כמו רבן שמע בגמליאל. וכן דין שור המועד, שמובא בהרחבה במסכת בבא קמא, שור שהזיק או הרג שור אחר, אחרי, פעם ראשונה הוא נקרא עדיין תם, משלם חצי נזק, פעם שנייה גם כן תם, משלם חצי נזק, אבל אחרי שהוא הופך להיות מועד, דיינו שכבר מוחזק, הופך להיות נגחן משלם נזק שלם. אחרי כמה פעמים הוא הופך להיות נגחן שמוחזק, לעניין זה פוסקים כמו רבן שמעון בגמליאל, אחרי שלוש פעמים. איפה מצאנו שסותמים לעניין נישואין, כמו רבי, שאחרי פעמיים שהיא הייתה נשואה לאדם עשר שנים ולא ילדה, היא מוחזקת, שהיא לא ראויה ללדת? האדם מרן במשנה שלנו, כתוב מפורש, עשר שנים לא ילדה, התחלת נא עם מישהו אחר עשר שנים ולא ילדה, לשלישי לא תינשא. מלכיא עוד אתנן. מי שלקה, המחמת חטא שהוא חטא שעונשו מלכות, ואחר כך שנה, שוב פעם חטא כזה, אז פעם השלישית, בית דין קונסין אותו לכיפה, חדר סגור, ומאכילים אותו שעורים עד שתי קרעיסו נבקעת, כי בשלישית מחזיקין עלי בראשייה, מחזיקים אותו בראשה אחרי פעמיים. פעם השלישית כבר מענישים אותו בעונש החמור יותר. וסטות שם כבר סותמים כמו רבן שמואל בגמליאל שאחרי שלוש פעמים זה חזקה. דתנן, אין האישה קובעת לה וסת שהיא רואה דם נידה בכל פעם באותו זמן, כל פעם באלף לחודש כמו שאמרנו, שנאמר שזה הזמן שלה ולכן אם היא ראתה דם באותו יום היא לא חוששת אולי כבר הייתה טמאה קודם ואם היא נגעה בטהרות טמאה אותם וכן, לומר שמאז והלאה, גם אם היא לא ראתה דם, היא נעשרת על בעלה, כי חוששים שהיא אמורה לראות דם. עד שתקבענה, כמה פעמים? שלוש פעמים, כמו רבן שמעון גמליאל. ואין מטהרת מן הווסת, אם אחרי שנקבע לה ווסת בשלוש פעמים, עברו שלוש פעמים באותו זמן, והיא לא ראתה, אז אחרי פעמיים עדיין לא נעקר ממנה הווסת. עד שתעקר ממנה שלוש פעמים, שהגיע אותו זמן ותבדוק, ולא ראתה דם, אז נעקרה ממנה הווסט הזה, והיא לא צריכה יותר לסמוך על אותו יום כיום כי וסת. כאן פוסקים, כמו רבן שמעון גמליאל, שאחרי שלוש פעמים זה, זה חזקה. ובכן לעניין שור המועד, גם כן פוסקים ששלוש פעמים זה חזקה עד אתנן. אין השור נעשה מועד. כמו שאמרנו את הדוגמה האחת, ששור שנגח והזיק, אומרים פה שהוא הזיק בקרן. כן, הכוונה שהוא הזיק, כוונתו להזיק. הוא הזיק לא להנאתו ולא כהרגלו. בכל אופן, אם הוא הזיק לשור אחר, פעם אחת אנחנו אומרים שהוא עדיין תם, הוא משלם רק חצי נזק, והוא גם משלם מגופו של שור המזיק עצמו ולא מממונו של בעליו. פעם שנייה גם כן הוא עדיין תם, אבל אחרי, ופעם שלישית הוא עדיין תם, אחרי שלוש פעמים הוא הופך להיות, להיות מועד. פעם הרביעית הוא משלם נזק שלם מממונו של בעליו. וכן, עוד הלכה שזה שייך שור מועד, זה לעניין אם הוא הרג אדם. שור שהרג אדם. פעם ראשונה הורגים את השור. אם לא הרגו אותו, אחמד איזושהי סיבה, אבל כן נטרו בבעליו, שבהרחבה במסכת בבא קמא בדיוק איך זה ייתכן, אבל אחרי, אחרי שלוש פעמים שהוא הרג אדם, פעם הרביעית הופך להיות שור מועד, ובעליו צריך גם לשלם כופר, חוץ מזה שהורגים את השור. אז הוא לא נעשה מועד עד שיעידו בו בבעליו שלושה פעמים שידע לשמור את השור. ורק אחרי שלוש פעמים, בפעם הרביעית, הוא הופך להיות שור מועד. אז רואים שרק אחרי שלוש פעמים חזקה, כמו דעתו של רבן שמעון בגמליאל, לעניין שור המועד, ועד כאן דף ס"ד.